כן, קשה מאוד לכוון את שעת יציאת הנשמה, אבל זה לא משנה. הקדוש ברוך הוא יודע כבר, הוא לא צריך שיהיה מדויק. כל הגדרים של התורה הם על פי אמות מידה של האדם. עכשיו, לגבי גוי, זה תלוי אם הוא גוי צדיק או לא. אם הוא גוי צדיק, כן. אם לא, לא. אפשר גם לומר קדיש על גוי צדיק, כך פסקו הפוסקים, אולי אפילו בספר חווי דעת. אם זה גוי טוב, צדיק, אפשר. שאלות שנותרו משבת ישיבה. מה הערך החינוכי של השבת הזו? הערך העיקרי היא בשביל אברכיות שתיפגשנה זו עם זו. יש ישיבות, כל אברכים חיים מסביב, נפגשים אברכיות, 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 אבל פה אברכים מפוזרים בכל מלוא רחב הארץ, אברכיות לא נפגשות. לא עם החברות, לא עם הישיבה. והרי הלימוד הוא בזכותן. כמו שאמר רבי עקיבא, שלי ושלכם שלה הוא. ובגמר הברכות, נשים במה זוכות, מביאות את הילדים ל... בית ספר של ילדים, ומחכות לבעליהם הישיבה, כלומר תומכות בבעלים של מד וישיבה. בלי זה אין אברך לא יכול ללמוד. זו המטרה העיקרית. אבל גם בעבור התלמידים יש לזה ערך, נפגשים, לומדים, שמחים, מתפללים וכו'. האם יש ערך לתפילה ארוכה יותר בישיבה? אמר רב יוחנן, הלוואי יתפלל אדם כל יום כולו. מתוך געגועים אל ריבונו של עולם. השפת אמת מתפלל שחרית 5 שעות. באגרות ספר התניא, אני אשלח אנשים לבדוק, מי שמתפלל פחות משעה וחצי לא יוכל להיכנס אליי. משנה ברכות, חסידים הראשונים היו שוהים שעה לתפילה התפילה, מתפללים שעה, שוהים שעה אחרי התפילה, סך הכל 9 שעות. גם אנחנו שוהים לפני התפילה. פסוקי דזמרה, ברכות, אשרי, אבל לא כל כך. גם אחרי התפילה, תחנון, נשבר, אבל לא כל כך. אם הם שוהים כל כך הרבה,
אז מלאכתם כיצד נעשית בתורתן, עם השיח השתידים, תורה משתמרת, מלאכה מתברכת, יש לזה גם פסקה ברות התורה. אבל מה יהיה אם אדם הוא משתעמם בתפילה? שאלה כבדה. שתי תשובות. א', יתפלל כפי כוחו, כמו כל המצוות, כפי מה שיכול. ב', יחשוב על המילים של התפילה. ואז יתעלף מהתוכן שיש בתפילה. מורה נבוכים, כל יסודות האמונה יש בתפילה. דביקות אלוקים, הקדמה לעולת ראייה, זה התענוג הכי גדול של האדם, והתענוג הכי קשה. אז בשביל זה, כמובן, לחשוב על המילים של התפילה. איך אדם יכול להחליט מה דרכו בחיים? שאלה כבדה. על פי רוב התשובה אינה תחופה, כי עם הזמן הדברים מתבררים, אבל באופן כללי שלוש אמות מידה. א', הנטייה. קשה לאדם לאסוף כל החיים בדבר שליבו לא נוטה. ואם יש לו נטייה כזאת, השם שם לו את הנטייה הזאת, ולכן שילך על פי זה. כמובן, נטייה אמיתית. לא דברים שהאופנה מדביקה. שתיים, כישרון. אם אין לו כישרון, הוא לא יצליח במלאכה, הוא לא יביא תועלת. לכן, כישרון. כלומר, אם יש לו נטייה, מסתבר שהשם סידר לו כישרון. שלוש, צורך. האם המקצוע הזה נצרך בעם ישראל או לא? אם הוא לא נצרך, אז הוא ימצא עבודה. נטייה, כישרון, צורך. כמובן, לפעמים אדם יש לו נטייה, אבל הוא לא יכול ללמוד את המקצוע הזה, כי אין לו כסף. ולפעמים הוא לא מוצא עבודה. טוב. במקרה כזה, ייקח מה שיש, אבל יהיה עקשן, ולא יוותר על דרכו, ויקווה שיום אחד זה יסתדר. הרבה פעמים ריבונו של עולם מחליט, רוצה לדעת מה דרכו. לפעמים ריבונו של עולם מחליט אחרת. כי יש דברים שהוא צריך, הוא חייב, וכו' וכו'. שאלה הבאה, מה צריך לשפר בישיבה? תשובה, שום דבר. כל אחד צריך לשפר את עצמו ולא לשפר אחרים. עזוב אחרים, אל תחנך אחרים, אלא תחנך את עצמך. וגם זה
מלאכה קשה. ואל תדון את חברך עד שתגיע למקומו, וכמעט שלא תוכל לעולם להגיע למקומו, לא תוכל לדון אותו, ולכן לא לעסוק בשאלות האלה, מה אפשר לשפר, אלא מה אני יכול להשתפר. וכמובן, אם אני אשתפר, אני אביא ברכה לישיבה. הן על ידי הקרנה, השפעה, מה שנקרא אין טובה, הן על ידי חיבור נשמות. האם בשעה זו של מלחמה, שצהל מכריז שחסרים לו אלפי חיילים, צריך לסגור את הספר ולהתגייס? דיברנו על זה כמה פעמים, שצריך טווח ארוך וטווח קצר. טווח קצר צריך עכשיו להתגייס לצבא. טווח ארוך צריך להרבות את הכוחות הרוחניים באומה. בלי כוח רוחני, בלי מורל, אין מלחמה. כמו שאמר נפוליאון, המורל שווה פי שלוש מהנשק. לא יודע איך הוא מדד, אבל הרעיון מובן. אז יש תורה באומה, יש אידיאלים, יש רצון, יש מסירות נפש, ואז זה מחזק את העם עכשיו, וזה מחזק את הצבא בעתיד. וכמו שאמרתי כמה פעמים, לא לדאוג, אפשר ללמוד הרבה שנים, כשיגמור ללמוד יהיו עוד מלחמות. גם לבן שלך, גם לנכד שלך, עד אשר וכתתו חרבותם לעתים וחניתותיהם מזמרות ומחסניותיהם לפותחני בקבוקים. יעבור הרבה זמן, אנא להתכונן נפשית ולהגיד, אוי ובוי, למדתי ולא הלכתי לצבא, עכשיו גמרו את כל המלחמות ולא השאירו לי כלום, אתם לא פיירים. אל תדאג. אתה משפיע בהווה, אתה גם מכין את העתיד, נכון? ואתה משפיע על ההווה על ידי הקרנה, אתה משפיע על ההווה על ידי חיבור נשמות. זה בהווה, העתיד. על מה ישיבות מתפצלות? האם יש מצב שבו נכון לפסל? אין אדם לומד תורה אלא במקום שליבו חפץ. כל הישיבות טובות, כל הרמים טובים, כל החברותות טובות, אבל אדם לומד מקום שליבו חפץ. פעמיים זה בגמרא, מקום הספר, המקצוע, מקום הישיבה. למה הוא חפץ בישיבה הזאת ולא בזאת? אנחנו לא יודעים. יש גורמים שכליים, יש גורמים רגשיים. אמר לי פרופסור באוניברסיטה, למה אתם מקימים ישיבה לכל 10 חבר'ה? אוניברסיטה
30,000 תלמידים, חוסר כספים אצלכם, חוסר כספים, עזוב. כל סטודנט עולה למדינה אלפים אלפים של שקלים. קמפוס גדול, ומשכורות, ומעבדות, זה עשרות אלפי שקלים. תלמיד ישיבה, 700 שקל בחודש. כי אין קמפוס גדול, הרמים חצי רבע משכורת, אוכל פשוט, אין מעבדות, אין ספרים. הלוואי נגמור מסכת אחת בכל זמן. אבל האוניברסיטה זה בשביל דעת. הישיבה זה בשביל דעת ורצון ואישיות ובניין. וזה תלוי בהרבה נתונים. כמו שסיפר לי אחד מהנהלת בר אילן, שבישיבה אחת העלו את הרעיון, הרי אנחנו ישיבה דתית, מה אפשר לעשות כדי לחזק את היהדות, המכונה ביידיש יידישקייט, את היהדות באוניברסיטה. אמר ראש החוג לכימיה, אחרי כל שיעור הפרופסור יגיד מה אפשר לקחת מהשיעור הזה לעבודת השם. אגב, זה כתוב בגרת הרמב"ן. אמר ראש החוג למחשבת ישראל, לא, פה זה לא ישיבה, פה זה אוניברסיטה. הגדרה נפלאה. אוניברסיטה זה ידע אובייקטיבי. בלי להתגות עמדה, בלי להיות מגויס, engaged. כמו שאחד במכללה אחת כתב עבודה, החינוך במשנת אני. מסודר, יפה, כתבתי הרבה מאמרים על חינוך, זרוקים לכל הכיוונים, כמו שיעור, שהוא כזה חופשי. הסתכלתי, מסודר, יפה. אמרתי, אולי נדפיס את זה. מה קראת? לא, אז תקרא. בשביל אבינר, אמונה בשם היא דבר חשוב. הבנתם? צריך להיות אובייקטיבי. יכול להיות שבשביל מישהו אחר זה לא חשוב. בשבילו זה חשוב, אז זה כותב אמת נאמנה. זה ספר על חינוך? טוב, מסכן, הוא לומד במכללה חילונית. לכן, כיוון שלומדים תורה, ללמוד ולמד, לשמור ולעשות ולקיים כל דברי תלמוד תורתך, לקיים במעשים, לקיים ברצון, לקיים בלב, לקיים באישיות, לעשות תשובה. כל אחד צריך ישיבה שמתאימה לו. ובכלל ישיבות נקים בכל מקום, בעיר ובכפר, בשדה, בכל כל מקום ישיבה. טוב מאוד. לפעמים אדם שואל אותי, עיתונאי, למה הקמתם ישיבה דווקא פה? לאו דווקא פה, הקמנו ישיבות בכל מלוא רחב הארץ. גם פה, ובייחוד פה, בסדר. ישיבות מתפצלות. האם יש מצב שבו הישיבה תאמר לאדם שרוצה להמשיך ללמוד, לצאת ללמד או ללמוד מקצוע? בוודאי. כי צריך נטייה, אבל צריך כישרון. אולי אין לו כישרון להיות רב או רם, אז מה יהיה איתו? איך יודעים שאין לו כישרון? בודקים, מנסים, אין לו כישרון. אז מה?
אז הוא יתבטל כל החיים? הרבה ככה. לומד, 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 לא מתקבל עבודה בזה, אז הוא עובד בבניין. ודאי מצווה גדולה לבנות ארץ ישראל, אבל זה לא תואם לאישיות שלו. אבל הוא צריך להתפרנס. יש אחד מתפרנס בעבודות מזדמנות, המכונות ביידיש חלטורות. לא. בשלב מסוים, אומרים לו, ידידינו היקר, אנחנו אוהבים אותך, עזוב את הישיבה. אז הוא נורא נעלב, נעלב. מה, לא אוהבים אותי, אוהבים אותך, זה לטובתך. לך ללמוד מקצוע, לך ללמד, וכן הלאה. בוודאי. כולם קדושים, כולם טהורים, גם מי שעובד, גם מי שלומד, גם מי שעובד, כמובן, צריך ללמוד. גם מי שלומד, צריך לעבוד, ברור. כל עם ישראל צריכים להיות תלמידי חכמים. אבל זה לא אומר שזה המקצוע שלו. תלמיד חכם זה לא מקצוע, זה אישיות. כל בעינייך לימודי השם. הקיצור של שולחן ארוך, הייתה לו חנות, אבל הוא פשט פעמיים את הרגל. חותנו קנה לו חנות. איך היו היום? היה נפלא, היה לי תירוץ לתוספות. ככה אי אפשר להיות לחנות. בסוף הסכים בשעת הדחק להיות רב של איזה מקום. החוכמת אדם היה סוחר. נכון, יש שיר כזה. כל מקום ליבי עליה, נכון. איך קוראים לזמר? דעתי עליה. אהרון רזל. דעתי עליה. זה לקוח מהקדמת, אחד מהקדמות, יש הרבה הקדמות, של חיי אדם, חוכמת אדם. צריך להתפרנס. אבל הוא היה תלמיד חכם, כתב ספר, שהיה ספר הלכה ראשי. עשרות שנים אצל אשכנזים וגם חלק מהספרדים בצפון אפריקה. גמרנו את השאלות של השבת. מכאן לשאלות. הרב, אין מקום ליחידים שישבו וילמדו כל החיים? בוודאי. רק ילמדו, בלי לעסוק במקצוע. ומה הוא יאכל? או אתם אומרים אותם. ומה הוא יאכל? יש לו מי שמפרנס. אם יש לו מישהו מפרנס אותו, אין בעיה. אבל אם הוא בעל כישרון ללמוד כל החיים, מסתבר שיש לו גם כישרון ללמד. בצורה זו או בצורה אחרת. רשמית, לא רשמית, עם משכורת, בלי משכורת, חוגים, כן, לא, כן, לא. אז הוא צריך לעסוק בזה. אמר רבינו, הרב ציודה, אמרו לו, יש פה אברכים, אפשר לתת להם מלגה? לא. פה זה לא כולל. פה זה ישיבה. לא לומדים כדי להתנחל כאן כל החיים. אמרו לו, הרב, אבל אין להם מה לאכול. טוב, טוב, מלגה. מלגה, הכוונה, לא בגלל שהוא לומד תורה, זורקים אותו בישיבה. אמרו, זה לא מספיק מלגה. צריך מלגה פרופורציונלית למספר ילדים. לא, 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 לא. זה כבר יותר מדי. זה כבר התנחלות בישיבה. אדם לומד בישיבה. בשלב מסוים הוא צריך לצאת וללמד. חסרים אנשים שלמדו. לימוד פורמלי. חינוך. פורמלי, חלאפ, חינוך בלתי פורמלי, חבלאפ, לא חפלאפ, חבלאפ, חינוך בלתי פורמלי, חבלאפ. יש הרבה דרכים, אנחנו ללמד. אבל בי, יכול להיות גם, שאם הוא לומד בישיבה, הוא מלמד תלמידים בישיבה. צעירים,
מי שא' וד' ד', אז זה גם נכחד אלמנט. למה לא? תלמידים שיעור א', ב' ג', וכן הלאה, הם נשענים על אלה יותר גדולים. אם זה ככה, אפשר לצפות את כל המזרח בשורה של תלמידי חכמים, ומי שבא ללמוד, יש לו חברותא שהם הרים אותו וכו'. זה גם בסדר, זה גם נקרא ללמד. אדם חייב להישמע לכישרון שלו, ואין לו טוב בלגן על גיטרה, או צריך לצאת מישיבה בשביל זה? אמרנו שצריך לבדוק אם הנטייה היא נטייה אמיתית, או סתם מופנה או יצר. אם אדם אוהב לנגן בגיטרה, שנגן בגיטרה. אבל כולנו מבינים שזה לא צורך האומה. האומה לא צריכה אנשים שינגדו בגיטרה. אלא מדי פעם איזה משימה, מסיבה איזה רבע גיטרה, אבל לא, לא, לא מזה, זה לא מה שמפרנס את האומה, גיטרה. לא, אני שר שירי קודש שמחזירים כולם בתשובה. כן, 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 עזוב, עזוב, עזוב. זה גיטרה, זה הנאה. אנחנו לא נגד הנאה. הנאה לשמוע גיטרה, הנאה לנגן בגיטרה. אבל הנאה, היה מסילת ישרים, פרק א', היא עוד לא עבודת השם, הנאה. אמר פרופסור ליבוביץ' שאיני תלמידו. הנאה היא לא ערך, היא צורך. יפה, צודק בדבר הזה. לא, בכל הוא צודק בזה, הוא צודק. אז אי אפשר להקדיש את כל החיים שלו להנאות. אפשר לצרף הנאות בשבילך, בשביל אחרים, יפה מאוד. אבל אי אפשר לבנות את החיים רק על הנאות. בשביל זה יש מספיק בעולם שעושים את זה. עובדי עבודה זרה, תרבות יוון, תרבות המערב, יוצאים ידי חובת הנאות, בסדר. אז איזה כישרון עוד כן צריך להישמע? כישרון, נגר, מהנדס חשמל, אדריכל, בית חרושת לבגדים, חייל, מה חסרים, מקצועות חיוניים, יש הרבה, כן. האומה צריכה אומנים, אבל עיין בספר אורות שהאומנים הם צריכים להיות אנשי קודש. וזה לא בדיוק כך, כי האמן, אומן, הוא מבטא תוכן אישיותו. ולכן הוא חייב להיות קדוש. כדי להיות רם בישיבה, אתה לא חייב להיות קדוש. אתה יכול, כמו בישיבה הזאת, שיעור אנשים קדושים. כי גם אם יש לך נטיות, יש לך יצר, אמרו לי שיש ישיבה, שיש רמים עם יצר. זה לא מה שהוא מלמד בשיעור. בשיעור הוא מלמד דברים טובים וקדושים. דברי תורה אינם מקבלים תומה. לא בגלל שאני יש בי תומה, מה שאני אומר יש בזה תומה. שנאמר כל דברי כאש. מה אש שמקבלות? אינו מקבלות תומה או זה. אבל אומנים, הם חייבים להיות אנשים קדושים, כי הם מבטאים את תוכיותם. ולכן, עוד לא הגענו לבצלאל בן אורי בן חור, המלא אותו חוכמה, תבונה, לדעת. יש לך חוכמה, תבונה, ודעת, אומר רש"י, רוח הקודש. עוד לא. אז בינתיים, רק המינימום הנצרך, כדי שאנשים ירגישו טוב. אבל הם אומנים שתוכלים שירים כמו דעתי עליה. כן.
זה החוכמת האדם כתב. הוא רק עשה מנגינה. אני לא יודע אם אנשים ששרים את זה מקשיבים למילים, ומאז הם מחליטים ללמוד וזה. אבל הם מקשיבים לזה, במקום להקשיב לשירים של תרבות המערב. לכן, אמרנו, צריך מעט. אדם יכול להיות לו מקצוע, אבל הוא גם מנגן בגיטרה. בתור תרבות הבנאי. נכון, בבני עקיבא יש דיונים בלתי פוסקים. תרבות הבנאי, תרבות הבנאי, תרבות הבנאי, מה תרבות הבנאי? תרבות הבנאי זה דבר מצטרף. זה לא יכול להיות עיקר החיים של האדם. אתם צריך אנשים שכדי שתהיה תרבות בנאי ערכית, יהודית, דתית, צריך שיהיה אנשים שיעסקו בזה, שיצרו מוזיקה, שיצרו ספרות, שיצקו תוכן. אם לא, אז אנשים יחפשו במקומות תרבות. כדי ליצור מוזיקה, אמרנו, צריך להיות אדם קדוש וטהור. אי אפשר לכל אחד ליצור מוזיקה, בספרות ודאי, ספר אורות. הסופר צריך להיות אדם קדוש. אחרת הספרות הזאת היא זבל, היא מזיקה. מאוד מאוד. גם אם הכותב הוא דתי, באופן מודע או לא מודע, יש שם מסרים סמויים. תמאים. הלא, אנחנו לא נגד ספרות, מוזיקה, מה יש עוד? פיסול, יש עוד דברים. ועוד דברים. מה? זה רק, יש אנשים שרק ירחים מתהילים או מדברים שקיים אנשים כתבו ולא יכתבו מעצמם. יכתבו מנגינות לתהילים. תשאל בן אדם שאוהב לשמוע ושר פסוקים של תהילים, אם הוא יודע את הפירוש של התהילים. הוא לא יודע מה הפירוש. סיפרתי, ילד בן 10. האם פעם מישהו שאל אותך מה פירוש 40 שנה קוד בדור, ואומר עם טועי לבבהם? והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפי, אם יבוא נמלוכתי. 40 שנה עקוד ודור. אמרתי, אף אחד לא שאל אותי. אף אחד לא הקשיב למילים. הוא שבוי במנגינה, ולא במילים. אנחנו לא נגד מנגינות, ולא נגד שירים, אבל לא לעשות מזה עיקר החיים. זה צירוף. והיו הרבה גדולי ישראל שכתבו מנגינות, אבל זה לא היה מקצוע שלהם. הקדמת ספר, פאת השולחן של תלמיד הגר"א. הגר"א עשה תיקון נפלא בכינור שלי. הגר"א היה בקיא בפיזיק, במתמטיק. בפיזיק, במטאפיזיק, וגם במוזיק. ככה הוא כזה. אז הוא עשה תיקון נפלא בכינור שלו. אתם רואים? גם הוא. אבל לא להפוך את העיקר לטפל טפל עיקר. תרבות הפנאי כובשת עולם. רוב הזמן של האדם הוא תרבות פנאי. כתבה סוציולוגית אחת, עוד מעט, ערכה של חברה יימדד על פי איכות תרבות הפנאי. כי עובדים 8 שעות, 8 זה 7, ולא עובדים בשבת. יום שישי חלש, וחגים, ומועדים, וזה וזה וזה. וגם בעבודה, קצת עובדים, קצת לא עובדים. יוצא שרוב העיסוק של האדם זה תרבות הפנאי. אבל זה לא יכול להיות. זה צירוף. זה לא העיקר. ובצלאל בן אורי בן חור, הוא היה צדיק עליון. מה עיין אין היה?
שבת, ברכות. היה לו קדושה עליונה. וגם היה תלמיד חכם עצום. וגם היה לו הבנה גדולה את העם. לכן הוא היה ראוי לבנות בית המקדש. הקיצור, רוצים גיטר, אין בעיה. לא כעיקר, אלא כמצטרף. רוצים לאכול אפונה, אין בעיה. אבל זה לא יכול להיות עיקר החיים, לאכול אפונה. זה דבר שמצטרף. כמו שאמר אותו סופר גוי, אוכלים כדי לחיות ולא חיים כדי לאכול. עד כאן, קבל את האמת ממי שאמרה. טוב, מהר נפסיק, כי יש עוד שאלות.